מתפרסמת פה בצורה די ראשונית, זה הם מכריזים שאם אתם מתקשרים לטכניקל ספורט של בזק בינלאומי, שאתם עובדים על לינוקס, הם יתמכו בכם. לא, זה חבר'ה, זה לא, לא לזלזל. אם אנחנו דיברנו קודם, אנחנו דיברנו קודם על זה שעם כניסת אובונטו יש לנו משתמשים חדשים, משתמשים חדשים לא תמיד יודעים למצוא את התמיכה שלהם בפורומים, ובוודאי שכשאין אינטרנט כדי להגיע לפורום כדי לשאול את השאלה. מישהו פעם חשב על ה... הרי זה נורא מתפקש לכל איש לינוקס. מגיע מישהו, אומר, ננסה להתחבר, זה לא עובד. אז אתה אומר לו, מה הלוגי? אז הוא עושה דיול בוט, הוא עושה ריבוט מחליף ללינוקס, מנסה להתחבר, מוציא את הלוגים, שם על פרטישן שמשותף לשניהם, עושה דיול בוט לווינדוס, מתחבר ללינוקס, מתחבר לפורום כדי, כאילו, אתם לא חושבים על זה כשאתם בצד התומך, אבל זה מה שאתם צריכים לעשות. אז זה שיש למישהו שיכול לתת תמיכה טלפונית, זה לא דבר שצריך לזלזל בו. הדבר השני שרציתי ל... אנחנו מדברים על חיבור לאינטרנט, נכון? בואו לא נדרוש יותר מדי. קודם, ברגע שמחוברים לאינטרנט, מה הם צריכים? אז יש את הפורומים. הדבר השני שרציתי להכריז עליו זה שבתקווה, כן, אנחנו עוד לא עשינו את הריצות המלאות כדי לראות שבאמת זה יצליח לנו, אבל בתקווה כל מי שנרשם היום לעמותה וחידש חברות, יוכל לקבל היום בדוכן כניסה את הכרטיס חבר. כן, אנחנו רוצים לראות שזה עובד באמת, וזה, אז, אבל זאת הכוונה ו... מה? לא, לא, אנחנו צריכים לראות את זה באמת עובד בעיניים, אבל כולי תקווה שזה באמת יקרה. אני כבר לא, אנחנו צריך לזה. אנחנו תצטרכו להראות שאתם יודעים על מי מדובר. אני רוצה לקרוא לחיים רביה, לבמה. נדבר על GTL גרסה 3, חידושים והמצאות. במשרד. בימים אלה אני מתמנה ליושב ראש ועדת מחשוב של לשכת עורכי הדין, עם כל הפרוצדורות תסתיים כהלכה, ואני מניח שאני כאן מפני שתרגמתי את ה-GPL השלישי לעברית, אחרי שגם את ה-GPL השני תרגמתי. GPL 3 הוא רישיון תוכנה. רישיון תוכנה חריג ויוצא דופן בכמה מובנים. ראשית, בגלל התהליך שהוא עבר עד שהתגבש לכדי משהו כעת. התהליך של כתיבת ה-GPL השלישי ערך כשנה וחצי, שבמסגרתה ה-Free Software Foundation שחררה טיוטה אחרי טיוטה להערות הציבור, קיימה תהליך של שימוע להערות, קיימה כנסים, מגעים עם גורמים תעשייתיים, ופעם אחרי פעם שינתה את הרישיון, עדנה התייחסויות כאלה ואחרות שהיו בו, הוציאה והכניסה דברים, ולאחרונה עיכבה את שחרור הגרסה הסופית שלו בכחודשיים, מפני שנזרקה לעגן אל תוך הוראותיו סעיפים שימנעו עסקאות כדוגמת עסקת מייקרוסופט נובל, שהוזכרה כאן קודם לכן. התוצאה של התהליך הארוך הזה
עם מסמך ארוך, ארוך מאוד, 4,500 מילים בגרסה האנגלית, לעומת 2,000 בגרסת הרישיון השנייה, ומי שסופרים אומרים שרישיונות של סאפ אורכם 3,000 מילים. 4,500 מילים לרישיון תוכנה זה הרבה, הרבה מאוד. וכאשר זוכרים שאחת מהביקורות על דיני זכויות יוצרים היא שהם מורכבים מדי ומסובכים מדי וארוכים מדי ותמיד דורשים עורך דין כדי להבין אותם, אז קשה שלא לתהות מדוע ה-GPL, מסמך שמיועד לקדם חופש וחירות, יצא כה ארוך. על כל פנים, זה מה שיש לנו לפנינו, מסמך בעל חשיבות בוודאי יוצאת דופן לקהילת הקוד הפתוח, מפני שאנחנו יודעים שה-GPL השני מלווה כ-70% מהפרויקטים של הקוד הפתוח שמתנהלים באמצעות SourceForge, אז אפשר להניח שיותר ויותר פרויקטים יהגרו ל-GPL 3. אתר בשם פלמידה מנהל איזשהו מעקב, אבל אתמול כאשר רציתי להיכנס לאתר ולראות היכן, איפה נמצא אימוץ הרישיון כרגע, אז הסקשן שמיועד לרישיון הזה לא היה זמין. הגרסה של הרישיון בעברית, אגב, זמינה באתר law.co.il, law.co.il, תחת דיני מחשבים, יש מדור שמוקדש לתוכנה חופשית, ושם תמצאו את התרגום. GPL 3, מה יש לנו בו? חוץ מאשר מושגים שדיני זכויות יוצרים אינם מכירים, ויש כאלה ברישיון, כמו לדוגמה, to propagate, להרבות, שפירושו לעשות כל פעולה שטעונה רישיון לפי חוק. ובכלל זה להעתיק יצירה, להפיץ אותה, להעמיד אותה לרשות הציבור, וגם מונח נוסף, to convey, להעביר, דיני זכויות יוצרים מכירים בדרך כלל מונחים אחרים, to distribute, להפיץ, אבל to convey, פירושו להרבות יצירה בדרך של העמדתה לרשות הציבור או הפצתה. וכאשר משתמשים במונחים שהחוק והפסיקה לא מכירים, עושים את זה מסיבה, והסיבה שה-00 הזאת היא כדי לייצר רישיון שהוא ניטרלי מבחינה לשונית, שיתאים לשיטות משפט שונות. אבל התוצאה היא בהכרח יצירה של סימני שאלה, מפני שהמושגים האלה אינם מוכרים, לא בשיטת המשפט האמריקאית, לא בשיטת המשפט שלנו, אני בספק אם בשיטות משפט אחרות, אני אינני מכיר אותם מדיני זכויות יוצרים. הרישיון כולל שורה ארוכה של שינויים לעומת ה-GPL השני, ואני אעבור איתכם בזריזות על כמה מהם. שינוי ראשון הוא ניסיון להגדיר טוב יותר את היקף הקוד שצריך לגלות. אתם יודעים שכאשר אתה יוצר יצירה נגזרת מתוכנה שמכוסה על ידי ה-GPL, אתה צריך לגלות את קוד המקור של היצירה החדשה שיצרת. תוכנה בהקשר הזה היא יצירה. ובכן כך, אומר ה-GPL השלישי שאתה צריך לגלות כל קוד מקור שדרוש כדי להפיק, להתקין, להריץ ולשנות את התוכנה, למעט ספריות מערכת. ספריית מערכת זה כל דבר שהוא לא חלק מהתוכנה כמכלול ושנכלל בפאקג'ינג, באריזה של רכיב מרכזי, כמו קרנל, מערכת חלונות, קומפיילר וכיוצא בזה. ונועד כדי לאפשר שימוש בעבודה עם אותו רכיב מרכזי. אז מאליו מתעוררת השאלה מה קורה כאשר תוכנה משתמשת ב-DLLים יהודיים, לא DLLים שהם חלק ממערכת ההפעלה, אלא DLLים שפותחו כדי לשרת תוכנות מסוגה או אפילו פותחו כדי לשרת אותה עצמה. וזו בדיוק השאלה שבימים האלה תלויה ועומדת בפני בית המשפט המחוזי בתל אביב. בתביעה נגד חברת אייצ'סיו. רק אומר למען הגילוי הנאות שאני מייצג את אייצ'סיו הנתבעת בהליך הזה. וזה הליך נדיר, מפני שכמעט אין תביעות על הפרת ה-GPL בעולם כולו. ויש פסיקות מעטות, שכמדומני החלק המכריע מהן, בהן הוא תוצאת העבודה של הרלד ולטה הגרמני, שמפעיל את GPL Violations. ובכן, ה-FSF אומר, במסמך הבהרה ששחרר, שהקוד התואם שצריך לשחרר אותו ליצירה יכלול גם הגדרות ממשק, ספריות משותפות ו-DLLים שהתוכנה מתוכננת לדרוש. זו קביעה לא פשוטה מבחינת דיני זכויות יוצרים, מפני שבכלל לא ברור ש-DLLים כאלה הם יצירה נגזרת. ואם אינם יצירה נגזרת, אז דיני זכויות יוצרים לא מושיטים את ידם וחלים עליה. ואם דיני זכויות יוצרים לא מושיטים את ידם וחלים עליה, אבל הרישיון מנסה לעשות את זה,
אז ייתכנו טענות כבדות משקל נגד הרישיון בהקשר הזה, כמו טענה של שימוש לרעה בזכויות יוצרים, copyright misuse, שזו דוקטרינה שהיא מעוגנת היטב בפסיקה האמריקאית. ה-GPL השלישי משקף את העובדה שהוא גובש תוך כדי מסע ומתן גם עם תאגידים, ויש בו במפורש הוראות שהן יועדות להתאים לצרכים של תאגידים, כמו ההוראה שאומרת, מותר לך להעביר את התוכנה למי שיריצו אותה עבורך או יבצעו בשינויים עבורך, והעברה כזו אינה מכפיפה אותך לתנאי הרישיון שהם מחייבים אותך לפתוח את הקוד וכיוצא בזה. סעיף טיבו, או מה שנודע כסעיף טיבו, הוא סעיף שעניינו מערכות הגנה דיגיטלית, מערכות DRM, Digital Rights Management, סעיף 3 לרישיון החדש, בוודאי אחד משניים או שלושה הסעיפים שזכו לתהודה בקשר עם הרישיון וגם עוררו מחלוקת בגרסותיו המוקדמות של הרישיון. אלה היו סעיפים קיצוניים שגם גרמו ללינוס להכריז מיני הווה שהוא לא יאמץ את הרישיון הזה ללינוס. ובכן, מערכות DRM הן מערכות שמוגנות בחקיקה העולמית. ישנה אמנה של וויפו משנת 96 שקובעת שאסור לעקוף אמצעים להגנה דיגיטלית על זכויות, וההוראות של האמנה הזאת אומצו בחקיקות שונות ברחבי תבל, באופן בולט ביותר בארצות הברית. ובא ה-GPL כעת ואומר, בהעברת יצירה אתה מוותר על כל זכות לאסור עקיפת אמצעים טכנולוגיים ועל זכויותיך לאסור שינוי של היצירה כדי למנוע עקיפה כזאת. עכשיו, כאשר אני אומר יצירה, זה תרגום לא מאוד מוצלח של עברית ל-work, עבודה באנגלית. נשוא זכויות יוצרים זה תמיד work, ובהקשר שלנו יצירה היא תוכנה. ומדוע הסעיף הזה נקרא סעיף טיבו? מפני שהמערכות של טיבו כוללות הגנת DRM בשני אופנים. פעם אחת היצירות שטיבו מאחסן על גביו הן יצירות שלעיתים מוגנות ב-DRM, ופעם שנייה לטיבו יש מנגנון שבודק ומוודא שלא שינית, טיבו מבוסס לינוקס, שלא שינית את התוכנה שרצה עליו, ואם שינית את התוכנה שרצה עליו, הוא מונע את המשך השימוש. אז ה-GPL השלישי מיועד לאסור התנהגויות כאלה. כיצד צריך למסור את קוד המקור של תוכנה? ישנן הוראות מאוד מפורטות, אבל אני אתעכב רק על מה שבאמת מעניין, לפחות מבחינתי. כשמוכרים מוצר צרכני שמריץ קוד, אובג'קט קוד של תוכנה GPL-י, צריך ללוות אותו בקוד המקור וגם במידע להתקנה. עכשיו, מה זה מוצר צרכני? לדוגמה, טלפון סלולרי שמריץ גרסת לינוקס או את טיבו, אם תרצו. ומהו מידע להתקנה? זה כל השיטות, התהליכים, ההרשאות והמידע שדרושים כדי להתקין ולבצע גרסאות של הקוד שנערכו בהם שינויים. זה כמובן מיועד להבטיח את אחת החירויות שה-FSF מיועד או מבקש להגן עליהן, החירות לשנות את התוכנה ולהריץ אותה בלי הגבלה. והדרישות האלה לא מחייבות את הספק להמשיך ולתת שירותים של תמיכה טכנית למוצר ששונה. ה-GPL אומר את זה במפורש. והן גם מאפשרות, וגם את זה אומר ה-GPL במפורש, לשלול גישה לרשת אם כתוצאה משינוי התוכנה שרצה על הדיווייס נוצרות בעיות מהותיות. אבל כך ה-GPL השלישי דורש, בהבדל מה-GPL השני, שאם תרצו, לא דרש ללוות את התוכנה במידע להתקנה, אלא רק לחשוף את קוד המקור ותו לא. הרישיון מתיר להוסיף לו תנאים נוספים. דבר שלא היה ב-GPL השני, וביני לבין עצמי אני תוהה אם באמת נחוץ היה, מפני שאת ה-GPL כל מפתח תוכנה מצרף אל התוכנה שלו. טוב, זה נועד כדי שה-LGPL לא יהיה רישיון נפרד. וזה מאפשר, אם כל מפתח מצרף את ה-GPL לתוכנה שלו עצמו, המפתח הוא בעל זכויות היוצרים, הוא רשאי לעשות ברישיון כבתוך שלו ממילא. וכאשר ה-GPL מתיר להוסיף הרשאות נוספות, הוא גם אומר איזה הרשאות. או איזה סוג של תנאים הוא מתיר לצרף. הוא לא נותן קארט בלאנש למפתח, והוא מתיר לצרף את תנאים שפותרים או מגבילים מאחריות באופן שונה מהוראות ה-GPL. מגבילים את השימוש למטרות פרסום בשמותיהם של מי שנתנו את הרישיון או פיתחו את התוכנה. אני אזכיר לכם את כדומני, זו הייתה הגרסה הראשונה של ה-BSD שכללה הוראות כאלה.
הוא מתיר לצרף תנאים שמסרבים להתיר שימוש בסימני מסחר שמלווים את התוכנה. ואני מזכיר לכם שרדט עשתה את זה גם בלי הוראה מפורשת כזאת ברישיון. לפני כשנתיים רדט אמרה, מותר לך לייצר גרסאות נגזרות מרדט לינוקס, אבל אסור לך בגרסאות האלה להשתמש בסימני המסחר שלה. והתנאים הללו שאתה מוסיף, יכול להיות שהם ידרשו שאם אתה מעביר את היצירה הלאה, אתה תסלק אותם. לדוגמה, אם אני מפתח תוכנה תחת, ומרשה אותה תחת GPL, ונותן אותה תחת ה-GPL לפלוני אלמוני, לשחר ידידי כאן, והנה התוכנה, אני, היא מורשה תחת ה-GPL, אתה תיתן לי קרדיט, אבל אם אתה משנה אותה, התנאי ידרוש, תסיר את ההרשאה שנתתי לך להשתמש בשמי בקשר עם התוכנה. מה קורה כאשר מפרים את ה-GPL? מה קורה כאשר מפרים את הרישיון? דיני חוזים באופן כללי אומרים, הפרה מקנה זכות לביטול מיידית אם ההפרה היא מהותית, ואם אינה מהותית, כי אז בעל הרישיון או מקנה הזכות או הנפגע, הצד לחוזה שזכותו נפגעה, צריך להטריע בפני המפר ולתת לו הזדמנות לתקן. ה-GPL השני אמר, כאשר מפרים את הרישיון הוא בטל. וההוראה הייתה מעט מעורפלת, אני יכול לומר לכם שבהליך משפטי שמייסקיואל נקטה בארצות הברית, השופטת נטטה לראות בעובדה שאכן הייתה הפרה אבל תוקנה, נטטה לראות כמשהו שמרפא את הדברים ומחזיר את הרישיון, את ה-GPL לתוקף. ה-GPL השלישי הרבה יותר מפורט, הוא אומר כך, שניסיון להעתיק, להפיץ, להעמיד לרשות הציבור או ליצור יצירות נגזרות מתוכנת GPL שלא על פי הרישיון, גוררת בתלותו של הרישיון באופן אוטומטי. ומשבוטל הרישיון, קורה אחד מהדברים הבאים. אם המפר תיקן את ההפרה, כי אז הרישיון חוזר אל כנו, מושב ועומד בתוקף, באופן זמני, עד שמי שנתן את הרישיון, דהיינו בעל זכויות היוצרים, יבטל אותו סופית, או באופן תמידי, אם מי שנתן את הרישיון לא ביטל אותו תוך 60 ימים. ואם קיבלת הודעה ממחזיק מסוים בפעם הראשונה, הפרת רישיון, וקיבלת מבעל זכויות היוצרים הודעה בפעם הראשונה על כך שהפרת את הרישיון הזה, ותיקנת את ההפרה תוך 30 ימים, הרישיון יחזור להיות בתוקף באופן תמידי. קנונים קצת מורכבים שמנסים לסלק אי בהירות שישנה בגרסה הקודמת של הרישיון. הנושא הנוסף והכמעט אחרון שהוא נושא מהותי ב-GPL השלישי זה ההתייחסות לנושא הפטנטים. סטולמן אומר, ב-91 כשכתבנו את גרסה 2 של ה-GPL, פטנטים של תוכנה היו רעיון רחוק, רע ומעורפל. ב-2007, כאשר אנחנו משחררים את הגרסה השלישית של ה-GPL לשיטתו, פטנטים על תוכנה הם רעיון קרוב, ברור לגמרי ועדיין רע באותה מידה. אשר על כן, משהו כמעט לא התייחס אליו ב-GPL השני, הוא בהחלט מבקש להתייחס אליו ב-GPL השלישי. ה-GPL השני אומר באופן מאוד מצומצם, שאם נכפים עליך תנאים שעומדים בסתירה להוראות ה-GPL, כי אז אתה חייב בעצם לחוף את עצמך להוראות ה-GPL, והברירה בידך, אם אינך יכול לקיים את ההוראות האלה, פשוט לא להפיץ את התוכנה. וכדוגמה, הם מביאים את אם אתה חייב לדרוש את תמלוגים במסגרת רישיון פטנטי, אז אינך יכול להפיץ את התוכנה תחת ה-GPL. ה-GPL השלישי כבר כולל הוראות מפורטות יותר. הוראות מפורטות יותר ברישיונות פטנטים הם בהחלט דבר שנמצא ברישיונות קוד פתוח אחרים, וה-GPL אומר ככה, שכאשר אתה תורם קוד לתוכנה שמכוסה על ידו, כי אז אתה גם מקנה רישיון לשימוש בפטנטים, בפטנטים שלך שמתייחסים לקוד הזה, ולא רק רישיון לשימוש בזכויות היוצרים שלך. וההוראות הבאות שבו מיועדות לסכל לא את עסקת מייקרוסופט נובל, כמו עסקאות כדוגמת עסקת מייקרוסופט נובל. לא את עסקת מייקרוסופט נובל, מפני שאומרות ההוראות הן לא יחולו על עסקאות שנעשו לפני כמדומני 28 במרץ 2007, ואלה ההוראות. אם במסגרת עסקה אתה נותן רישיון פטנט לחלק מהצדדים שמקבלים את היצירה, את התוכנה, כי אז אתה מעניק אוטומטית רישיון לכל מי שמקבלים את התוכנה. ההוראה הזאת פונה כלפי מייקרוסופט, והיא חריגה מפני שהיא מנסה
לכפות תנאים של רישיון על מי שאינו צד. לא, שימו לב, מייקרוסופט אינה מרשה שימוש ביצירות שלה תחת ה-GPL. אבל אומר ה-GPL השלישי, אם אתם נותנים, שימו לב, כל מי שנותנים רישיונות לשימוש בפטנטים שלכם לחלק מהצדדים, לחלק ממי שמקבלים. נכון שאתם עצמכם לא שמתם את היצירות שלכם תחת ה-GPL, אבל אנחנו אומרים לכם שבנסיבות כאלה אתם צריכים לתת, והרישיון שאתם נותנים יחול אוטומטית על כולם. זה בהחלט מעשה חריג, והתקפות המשפטית שלו מאוד יכול להיות שתיבחן. ואני אינני יודע לומר כאן ועכשיו מה תהיה תוצאת הבחינה הזו, אבל זה בהחלט לא דבר מובן מאליו. מייקרוסופט אגב הודיע בליג חלוס רק שהיא איננה צד ה-GPL השלישי, ואם וכאשר יצירות תהיינה מכוסות, או תוכנות תהיינה מכוסות, תוכנות שבלינוקס תהיינה מכוסות תחת ה-GPL השלישי, כי אז מייקרוסופט תצטרך לשקול מה היא עושה עם ההסדרים האלה שהיא חתמה עם נובל ולינספייר. וההוראה הבאה ב-GPL שעניינה פטנטים פונה לחברות שהן דיסטריביוטרס של לינוקס, והיא אומרת כך, שנשללת הרשות להפיץ את התוכנה מצד להסדר שמפיץ תוכנה שלפיו אתה משלם לו תמלוגים. במילים אחרות, אם אני התקשרתי בהסכם עם חברה כלשהי, נקרא לה מייקרוסופט לצורך ההרצאה כאן, שלפיו אני צריך לשלם למייקרוסופט תמלוגים על שימוש בפטנטים שלה בתוכנה GPL-ית, כי אז ה-GPL שולל ממני את הרשות להפיץ את התוכנה הזאת. זו גלולת רעל שמופנית כלפי החברות כדוגמת נובל ולינספייר. מה אין ב-GPL אגב? אחד החורים המובהקים שנשארו בו זה שהוא אינו מכסה Software as a Service. הוא רצה בהתחלה לעשות את זה, כנראה שבעקבות תגובות שהתקבלו החליט שלא לעשות את זה, והוא משאיר את זה לגרסה שלו שתיקרא אפרו GPL, Software as a Service, במילים אחרות תוכנה כשירות, משהו שרץ על שרתי ווב, אתה נותן גישה לכל העולם ואשתו, אבל אתה כנראה לא נחשב כמי שמפיץ את הקוד. זה חור גדול בעולם שהולך ופונה יותר ויותר למודל הזה של תוכנות. מה צופן העתיד ל-GPL השלישי? הניחוש שלי טוב והניחוש של כל אחד ואחד מכם. ברור שה-FSF תכסה את התוכנה שלה ב-GPL השלישי, זה ברור לחלוטין. יש ל-FSF גם בתוך הלינוקס תוכנות מהותיות ורמות חשיבות, GCC אני חושב הוא FSF, נכון? שהדוגמה מולהגת לזה. אני מעיז לחשוב שהמבחן האמיתי של הרישיון הזה יהיה בשאלה אם לינוס יאמץ אותו כרישיון שמכסה את גרסאות הקרנל העתידיות. לעת עתה אין סימנים מובהקים לזה, אם כי במסגרת התהליך של גיבוש הרישיון החדש, ההתנגדות של לינוס לרישיון הלכה וככה ירדה בעוצמתה ובנפח שלה. אלה הדברים ואני מודה לכם על ההקשבה. שימוש סטנדרטי ב-GPL אומר שאני נותן, כתבתי תוכנה, אני נותן לכם להשתמש בה תחת התנאים של ה-GPL גרסה 2, או, עם שיקול דעתכם, כל גרסה מאוחרת יותר. לינוקס באופן ספציפי הוא אחד מהיוצאי דופן שלא מכיל את הסעיף הזה, זאת אומרת לינוקס זה מערכת שלא ניתן לשדרג ב-GPL 2 ו-GPL 3, לפחות ברמת התיאוריה, בלי הסכמה של כל בעלי זכויות היוצרים בתוכנה. לגבי מה שלינוס אמר על זה, מה שהוא אמר זה שאכן התנגדותו ל-GPL V3 מאוד מאוד ירדה, אבל הוא לא רואה סיבה לשדרג אלא אם כן יש סיבה כבדת משקל. מצד שני, סן הכריזה שהרבה מהדברים שלהם, בפרט דברים שקשורים באופן סולאריס, בגרסת האופן סורס של סולאריס, הם יוציאו תחת GPL V3. אלינוס התייחס לזה שמבחינתו זה בהחלט יכולה להיות סיבה כבדת משקל מספיק. אז לא חושב שאני הקטנתי את כמות אי הוודאות, אבל לפחות הוספתי עוד פרטים מבלבלים.